ספר מלכים א', פרק א'. והמלך דוד זקן בא בימים, ויחסוהו בבגדים, ולא ייחם לו. ויאמרו לו עבדיו, יבקשו לאדוני המלך נערה ותולה, ועמדה לפני המלך, ותהי לו סוכנת, ושכבה וחיכך, וחם לאדוני המלך. ויבקשו נערה יפה בכל גבול ישראל, וימצאו את אבישג השונמית, ויביאו אותה למלך, והנערה יפה עד מאוד, ותהי למלך סוכנת ותשרתהו, והמלך לא ידעה. ואדונייב בן חגית מתנשא לאמור, אני אמלוך, ויעש לו רכב ופרשים, וחמישים איש רצים לפניו, ולא עצבו אביו מימיו לאמור, מדוע ככה עשית, וגם הוא טוב תואר מאוד, ואותו ילדה אחרי אבשלום. ויהיו דבריו עם יואב בן צרויה, ועם אביתר הכהן, ויעזרו אחרי אדוניה, וצדוק הכהן, ובניהו בן יהוידע, ונתן הנביא, ושמעי ורעי, והגיבורים אשר לדוד, לא היו עם אדוניהו. ויזבח אדוניהו צאן ובקר ומרי, עם אבן הזוחלת אשר אצל עין רוגל, ויקרא את כל אחיו בני המלך, ולכל אנשי יהודה עבדי המלך. ואת נתן הנביא ובניהו, ואת הגיבורים ואת שלמה אחיו לא קרא. ויאמר נתן אל בת שבע אם שלמה לאמור, הלא שמעת כי מלך אדוניהו בן חגית, ואדוננו דוד לא ידע. ועתה לכי יעצך נא עצה, ומלאתי את נפשך ואת נפש בנך שלמה. לכי ובואי אל המלך דוד, ואמרת אליו, הלא אתה, אדוני המלך, נשבעת לאמתך לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי, ומדוע מלך אדוניהו? הנה עודך מדברת שם עם המלך, ואני אבוא אחרייך, ומילאתי את דברייך. ותבוא בת שבע אל המלך החדרה, והמלך זקן מאוד, ואבישג השונמית משרת את המלך. ותיקוד בת שבע ותשתחו למלך, ויאמר המלך, מה לך? ותאמר לו, אדוני, אתה נשבעת באדוני אלוהיך לאמתך, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי. ועתה, הנה אדוני המלך, ועתה אדוני המלך, לא ידעת. ויזבח שור ומרי וצאן לרוב, ויקרא לכל בני המלך, ולאביתר הכהן, וליואב שר הצבא, ולשלמה עבדך לא קרא. ואתה, אדוני המלך, עיני כל ישראל עליך, להגיד להם מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו. והיה כשכב אדוני המלך עם אבותיו, והייתי אני ובני שלמה חטאים. והנה עודנה מדברת עם המלך, ונתן הנביא בא, ויגידו למלך לאמור, הנה נתן הנביא, ויבוא לפני המלך, וישתחו למלך על אפיו ארצה. ויאמר נתן, אדוני המלך, אתה אמרת אדוניהו ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי? כי ירד היום, ויזבח שור ומרי וצאן לרוב, ויקרא לכל בני המלך,
ולשרי הצבא ולאביתר הכהן, והנם אוכלים ושותים לפניו, ויאמרו, יחי המלך אדוניהו. ולי, אני עבדך, ולצדוק הכהן, ולבניהו בן יהוידע, ולשלמה עבדך, לא קרא. אם מאת אדוני המלך נהיה הדבר הזה, ולא הודעת את עבדך, מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו? ויען המלך דוד ויאמר, קראו לי לבת שבע, ותבוא לפני המלך, ותעמוד לפני המלך. וישבע המלך ויאמר, חי אדוני אשר פדה את נפשי מכל צרה, כי כאשר נשבעתי לך, באדוני אלוהי ישראל לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחרי, והוא ישב על כסאי תחתי, כי כן אעשה היום הזה. ותקוד בת שבע אפיים ארץ, ותשתחו למלך, ותאמר, יחי אדוני המלך דוד לעולם. ויאמר המלך דוד, קראו לי לצדוק הכהן ולנתן הנביא ולבניהו בן יהוידע, ויבואו לפני המלך. ויאמר המלך להם, קחו עמכם את עבדי אדונכם, והרכבתם את שלמה בני על הפרדה אשר לי, והורדתם אותו אל גיחון. ומשח אותו שם צדוק הכהן, ונתן הנביא למלך על ישראל, ותקעתם בשופר, ואמרתם, יחי המלך שלמה. ועליתם אחריו, ובא וישב על כסאי, והוא ימלוך תחתי, ואותו ציוויתי להיות נגיד על ישראל ועל יהודה. ויען בניהו בן יהוידע את המלך ויאמר, אמן, כן יאמר אדוני אלוהי אדוני המלך. כאשר היה אדוני עם אדוני המלך, כן יהיה עם שלמה, וגדל את כסאו מכסא אדוני המלך דוד. וירד צדוק הכהן ונתן הנביא ובניהו בן יהוידע והכרתי והפלתי, וירכיבו את שלמה על פרדת המלך דוד, ויוליכו אותו על גיחון. ויקח צדוק הכהן את קרן השמן מן האוהל, וימשח את שלמה, ויתקעו בשופר, ויאמרו כל העם, יחי המלך שלמה. ויעלו כל העם אחריו, והעם מחללים בחלילים, ושמחים שמחה גדולה, ותבקע הארץ בקולם. וישמע אדוניהו וכל הקרואים אשר איתו, והם כילו לאכול. וישמע יואב את כל השופר, ויאמר, מדוע כל הקריה הומה? עודנו מדבר, והנה יונתן בן אביתר הכהן בא, ויאמר אדוניהו, בוא, כי איש חיל אתה, וטוב תבשר. ויען יונתן, ויאמר לאדוניהו, אבל אדוננו המלך דוד המליך את שלמה. וישלח איתו המלך את צדוק הכהן ואת נתן הנביא ובניהו בן יהוידע והכרתי והפלתי, וירכיבו אותו על פרדת המלך. וימשחו אותו צדוק הכהן ונתן הנביא למלך בגיחון, ויעלו משם שמחים, ותהום הקריה הוא הכל אשר שמעתם. וגם ישב שלמה על כיסא המלוכה, וגם באו עבדי המלך לברך את אדוננו המלך דוד לאמור, יתב אלוהים את שם שלמה משמך,
ויגדל את כסאו מכסאיך, וישתחו המלך על המשכב. וגם ככה אמר המלך, ברוך אדוני אלוהי ישראל, אשר נתן היום יושב על כסאי ועיני רואות. ויחרדו ויקומו כל הקרואים אשר לאדוניהו, וילכו איש לדרכו. ואדוניהו ירא מפני שלמה, ויקום וילך ויחזק בקרנות המזבח. ויוגד לשלמה לאמור, הנה אדוניהו ירא את המלך שלמה, והנה אחז בקרנות המזבח לאמור, יישבע לי כיום המלך שלמה, אם ימית את עבדו בחרב. ויאמר שלמה, אם יהיה לבן חיל, לא ייפול מסערתו ארצה, ואם רעה תמצא בו, ומת. וישלח המלך שלמה, ויורידוהו מעל המזבח, ויבוא וישתחו למלך שלמה, ויאמר לו שלמה, לך לביתך.